כמה הופעות איחוד, אני במקורי הגעתי מהרכב שקראו לו קרח 9. אני אמסור להם. וזה היה נורא כיף לעשות את הכמה הופעות האלה, והיה נורא כיף לפגוש שוב את החבר'ה ולהיות איתם ביחד, אבל יותר מהכל אני חושב שהיה לי כיף לפגוש שוב את השירים מפעם, כי בזמנו כשכתבתי את השירים האלה אני חושב שרציתי מהם כל מיני דברים, זאת אומרת, רציתי שהשירים האלה יישמעו כמו כל מיני דברים, ורציתי שהם יגרמו לי להיות מפורסם ומצליח, ושהם יקחו אותי למקום אחר בחיים. ושיר זה רק שיר, אתה לא יכול לבקש ממנו כל מיני דברים, אתה לא יודע לעשות את זה. ועכשיו שבאתי אליהם, כל מה שרציתי מהם זה היה רק לנגן ולשיר אותם, וזה שיר מאוד שמח שעושים. זה אחד השירים דווקא פחות... היותר אהובים עליי מהשירים של ההרכב, אבל הפחות ידועים שלו. עוד משהו בנושא קרח 9 מדהים? אגב, אם יש שאלות, אנחנו בפורום נורא אינטימי. אבל לא כל כך, חשבתי שבואו 10-15 אנשים. שאלות? אז נתחיל. מתוך מיליון, כשנפגשתם את הרגשת כל כך קטנה לידו, הוא מנצל את זה. עותק את יודעת שזה לא בסדר, כשהידיים שלו אצלך מתחת לסוודר, אומר אנחנו נראה טוב ביחד, לא מגיע לך יותר, אנחנו נתן לך שם המון מחמאות על הג'ינס, הוא התחתן איתה פעם. אולי הכל יהיה בסדר, כאילו שאז תהיי פחות מיותרת, אומר אנחנו נראה טוב ביחד, לא מגיע לך יותר, אנחנו נראה טוב ביחד, את לא חושבת שמגיע במושב האחורי אצלו במכונית, זה כל כך עצוב ככה לראות אותך שוב עוברת, מתי תתייחס אליי כמו מבוגרת. אנחנו נראה טוב ביחד, אנחנו